אחד הדברים היסודיים, החשובים, העמוקים ביותר, שאנחנו מתמודדים בעקבות הדמשיכה, וכולנו מקווים שאנחנו לפני הגאולה, זה כל המציאות של בן אדם לחברו. הבן אדם לחברו זה נושא שלמעשה אנחנו הרבה הרבה מתמודדים איתו. זה רגשות, זה רצונות, זה תסכולים, זה עצבויות, אנשים מצערים אותנו, אנשים מסמכים אותנו. אנחנו צריכים לדעת שגם בתוך הבן אדם לחברו, לזכור שיש בורא לעולם. ואם מישהו צייר אותי, השם אמר לו כלל. כמו שדוד המלך אמר בשעה ששימי בן גרה ביזה אותו, קילל אותו כללה נמרצת, ואמר לו יואב בן צוריה, רק המלך תתיר לי ואני ארוג אותו, אמר לו דוד המלך, השם אמר לו כלל. כאשר אדם יודע להעלות את המציאות של בן אדם לחברו, מה שקורה לנו עם אנשים בכל הקשרים, ואנחנו תמיד נזכרים שמעל הכל ושורש לכל יש בורא לעולם שמניע את המערכת הזאת, קל לנו גם לקבל את הקשרים ואת ההרגשות של בן אדם לחברו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.